מתאחדים כולנו בלב אחד להביא את תורת ישראל ועם ישראל כולם ביחד. דאעש מודיעים בעברית, מה התוכנית בקרוב? המלחמה האמיתית עד לא התחילה, ונבטיח לכם שבקרוב לא יישאר אפילו ידיע אחד בירושלים בכל רחבי הארץ, כדי לשחוט אתכם ולזרוק אתכם לזבל בלי חזרה. מסר שלי וכל היהודים והחזירים, אנחנו באים לכם מכל העולם לשחוט אתכם. מלחמה גדולה וזה קרוב בעזרת השם. אז אם כן, גם כשיהיה עקבת המשיכה ויהיה בלגן ויהיה בלבול ויהיה פחד ויהיה הכל וכולם יחפשו את השם, כי לא יבוא השם, תעשה את רצון הבורא. הם מוכנים להפסיד הכל ברגע. אתה לא מוכן לשבת ולהתענג בתורה? לא שווה לך? מה, להסתובב בחוצות סתם לעשות שופינג? זה, בשביל זה באת? מה אתה עושה פה? אתה צריך לחכות לילד בן 15? אתה צריך לחכות, למה אתה צריך לחכות? התורה לא מספיק פסוקים מפורשים. כל הנבואות שאמרו הנביאים לא מספיק. שאתה רואה בעיניים שהכל מתרחש. ילד בן 15 אומר, תראה מה שהוא אמר עכשיו, הוא אומר, הילד בן 15. הקדוש ברוך הוא אומר בתורה הכל, וצריך ילד בן 15 שיחתום לו על התורה ויגיד, כן, אם תאמין לילד בן 15 ולא תאמין למה שאמר השם בתורה, אתה לא מאמין בשום דבר. אם כל בן אדם שחזר בתשובה יקבל על עצמו פרויקט להחזיר יהודי אחד בתשובה במשך שנה, איך מחזירים? נותנים לו דיסק, לוקחים אותו להרצאה, מראים לו ביוטיוב, שולחים לו ב-SMS, עושים משהו כל הזמן על בן אדם אחד. בן אדם אחד עובדים עליו עד שיחזור בתשובה. מיליון בעלי תשובה, כל אחד עשה אחד, תוך שנה אנחנו עוד מיליון. עוד מיליון מעלה תשובה, קדוש ברוך הוא בוהן אותך. אבל צריך שכל אחד ייקח על עצמו פרויקט, יחליט שהוא מתלבש על מישהו קרוב, משפחה, שכן, חבר, עובד איתו בעבודה, לא משנה מי. בעצם זה שאתה משתדל, אפילו אם לא הצלחת קודם כל לשמיים, נחשב לך שהצלחת. ואם בפועל עוד הצלחת, אז כל הדורות היוצאים ממנו, זה שכר שלך לנצח נצחים. אז הנה יש לכם דרך איך אפשר לבטל את הבעיה הנקראת שנה קריטית.